פדרו אינה המסעדה הכי מפוארת באילת, וגם המיקום שלה, קצת רחוק ממרכז העיר, במין חצר נסתרת, מעט חתרני. אבל אין ספק שמדובר במסעדת הבשרים הכי טובה בעיר. כאן תמצאו את הקבב הכי טוב דרומה מבאר שבע, המבורגרים מעולים, וגם כמה דגים ופירות ים שהצליחו להסתנן לתפריט. הסינטה והאנטרקוט מטופלים כאן באהבה ובמומחיות, כמעט ביראת כבוד. והם מגיעים לשולחן פריחים ושפומים מבחוץ ומלאי אסיס מבפנים. העיצוב קצת זרוק ומעט אקזוטי, איפשהו באמצע הדרך בין אילת לטיחואנה. השירות חם ולבבי אבל לא מעיק, המחיר סביר בהחלט והכיף, הכיף מרקיע שחקים.